היום נשמע, היה רובה, ראש ישיבת מחויזו בבבל, היה אחד מהגאונים הגדולים. תמיד אנחנו רואים בגמרא אביי ורובה. אז היה, היו לו שלושה תלמידים מאוד מאוד משמעותיים, רב הונא בר מולויח ורב שמואל ברידי ורב חיה מווסטניו. מה זה רב חיה מווסטניו? וסטניו כנראה זה שם של עיר בבובל. אבא שכיחי קמי דרובה, הם היו מגיעים תמיד לישיבה ללמוד אצל רובה, כן? וספר את הגמרא כי נוח נפשי דרובה, כאשר רובה הלך לעולמו, חיפשו, איך אומרים, רבי חדש, רב פופה, עושו לקמיד רב פופה, וכל אימאז דעה ואומר לו שמייטה ונראה מסתברו. כל פעם שהיה אומר איזה הלוכה, רב פופה היה אומר איזה הלוכה, וישר התלמידים היו שומעים הלכה שלא הסתדרה כל כך עם מה שרובי לימד אותם, אז ישר הם ככה הסתודדו ביניהם, והיו מביטים ככה אחד בשני, מסתכלים ככה ימינה ושמאלה, כאילו, מה זה, כאילו הוא לא בדיוק אומר מה שהרבי שלנו הקודם, רובי היה אומר. אומרת הגמרא כל השדייטה, איך אומרים, נפגע הפופה מהיחס של התלמידים, אתם באים ללמוד את סיטוירה ואתם מתחילים להביט ישר, הפוך, לצדדים, אתם יושבים ולומדים את זה, תקבלו את מה שאני אומר לכם. הקרויה בחלמי, הגיע בחלום שלו בלילה, שהרב פופה הולך לישון, ככה הולך לישון בלילה, הקריאו לו מהשמיים את הפוסוק שכתוב בזכריו, ואקחידס שלושה סורויים. זאת אומרת שרוצים מהשמיים להמית את אותם שלושה תלמידים שהליבו אותו. אספר את הגמרא למוחו. מוחו בבוקר כאבי מפטרי מיני, כאשר באו בסוף הלימוד ככה להיפטר, להגיד שולם, שולם הרבי, רב פופה אומר שיעור, אומרים לו שלום, שלום. אומר לו, אומר רב פופה לתלמידים שלו, ליזלו רבונו משלוימו, תלכו בשלום. איך אומרים? על מנת להציל אותם מגזירה סמובס שבשומיים גזרו על אותם תלמידים שמעלבים את רב פופה. אומרת הגמרא, רב שימי בראשי, אבא שכיח קמי דרב פופה. היה תלמיד חוכם גדול, היה אחד מהתלמידים של רב פופה, קראו לו רב שימי בראשי. אבא מקשל איתובה, היו לו קושיות מעולות, ורב פופה לפעמים, אולי לא היה לו בדיוק מה לענות. יוימה, חד חב ידה נופל על הפי. שומרים תחנון, אז רב פופה ככה נופל על הידיים, שם ידה אומר, וככה, פתאום, ככה, מקריב רב שימי בראשי את האוזן, ככה, לרב פופה, נסה לשמוע מה הוא אומר שם, בתחנון, אומר לו, הוא אומר בתפילה, רחמונה ליצלון מכיסוף ידי שימי, שהקדוש ברוך הוא יציל אותי מהבושות של שימי, ששימי נופל לי ליד התלמידים, אין לי לפעמים מה לענות. כאשר שימי בראשי שומע את הרבי שלו, מבקש מהקדוש ברוך הוא שיציל אותו ממנו, הוא ממש נבהל, הוא אומר לעצמו, באותו רגע וקביל עלי סיכוסי וסול לאח שלי. הוא קיבל על עצמו את גזירת השתיקה, הוא לא רצה חס ושלום לבבות את הרבי שלו, שהרבי שלו, הוא רואה שהרבי שלו סובל מהשאלות שהוא שואל, אז הוא אמר, עד כאן, אני כנראה הגזמתי, שואל אותו יותר מדי שאלות, למרות שיש לי שאלות, אני לא אשאל אותה, אני אשמע את לימוד התורה ואת השיעורים של רב פופה, אבל אני לא אגרום לו לבושות, שהרבי שלי יצטרך להתפלל בתפילת תחנון, שיציל אותי מהבושות של התלמיד שלו.